בנק ישראל והנגידה פלוג סופגים היום ביקורת חריפה ולא סימפטית מבנק ההשקעות גולדמן זאקס. גם על הטיפול בריסון האינפלציה, גם על הצמיחה החלשה וגם על טיפול רופס בשער החליפין של השקל. ציטוט, בנק ישראל נמצא בסכנה לאבד את האמינות שלו אם לא יתרגם את ההצהרות למעשים. סוף ציטוט של גולדמן זאקס. כן, תראה, בסך הכל יש הבעיה, היא נמצאת ב-0.1%. היא צריכה להטיע את הצחרות הריבית לאפס, זה לא כך יעזור, וצריכה לקנות יותר מטבע חוץ. גם העלות של הקנייה היא לא גדולה, כי היא משלמת היום 0.08 לשנה עבור המקם, היא צריכה הרי לעקר את הקנייה. יש בעיה, אחת הבעיות זה הצלחה של ישראל, חברות ההייטק, שמביאות מאות מיליארדי דולר לישראל, וזה גורם לאיסוף, זה בעיה עולמית, וזה גורם להתחזקות השקל, הוא התחזק בשנה האחרונה ב5-6% ריאלית, זה פוגע בייצוא הישראלי, זה בעיה. אני רואה את הדברים... אמרת מאות מיליארדים, התכוונת מאות מיליונים כמובן, בשנה. אני רואה את הדברים בצורה הרבה יותר חמורה. הבנק המרכזי בעולם היום, גם בארצות הברית, גם באירופה, גם בסין, מנהל את העניינים בצורה כזאת שהוא דואג לכלכלה על ידי הרחבה כמותית, על ידי זה שהמטבע שלו הוא מטבע חלש. אנחנו רואים כבר הרבה מאוד זמן, נתונים מאוד לא טובים, ירידה בייצוא של 10-20%. אנחנו רואים לא עומדים ביעד האינפלציה, אנחנו רואים שהצמיחה מאוד איטית בזמן האחרון. היא יורדת, כן. ובנק ישראל לא עושה כלום. עכשיו, פה גולדמן סאקס נגעו בנקודה העיקרית. אתה צריך להאמין שבנק ידאג לעתיד, שהוא יטפל, שיציב מטרות, שיגיד שאם שער חליפין ירד מתחת ל-4, אנחנו נתמוך בו. כרגע אין בנק מרכזי שמשדר משהו לשווקים, ואנחנו רואים את העצבנות הזאת, וזה כאילו השוק ההון הישראלי וכלכלה הישראלית מתנהלים בלי מורה דרך. אז לכם בעצם מסכימים עם הביקורת של גולדמן זאקס על רפיסות של בנק ישראל? אני לא אומר לך רפיסות נכונה, אבל לא עושים כלום. לא מן הרפיסות, אבל אין לו את האומץ, ואין לה את האומץ לעשות את הדברים הנחוצים, ולהשפיע לגידול בייצור ישראלי. וזה חמור מאוד. בשורה התחתונה חסרה מנהיגות. תודה.